בשעיר, דבר תורה לפרשת אחרי מות קדושים. קשה להתמודד עם ספר ויקרא. מושגים כמו קורבנות, טומאה וצרעת כבר אלפי שנים לא חלק מהלקסיקון שלנו, וגם אם החזרה מהפזורה הביאה לחידוש רבים מהדיונים ההלכתיים חקלאיים שמקורם במשניות שבסדר זרעים, זה לא ממש קיבל ביטוי בהלכות קודשים וטהרות. ובתוך מכלול הקשיים התרבותיים שבספר ויקרא, נדמה לי שהפרשה שלנו מפגישה אותנו עם המורכבת ביותר. פרק ט"ז מתייחס בכללותו לעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. לא משהו שאנחנו עושים כל יום, אבל לא מנותק יותר מאשר שאר עבודת הקורבנות. אבל בתוך הפרק הזה אנחנו מתוודעים גם לשעיר לעזאזל, שעל פי פסוקים כ"א כ"ב תפקידו ונשא את כל עוונותם אל ארץ גזירה. ואם קורבן להשם הוא ארכאי, מה בדיוק אמור להביע השעיר המשתלח? באופן כללי כדאי לחלק את הדיון. יש את הפרשנים שדבקו לחלוטין בצדדים הטכניים, כמו רשי שהסביר לנו למה המקום נקרא עזאזל, הר עז וקשה, מה קורה עם השעיר, יעמוד חי, עמידתו חי עד שישתלח, מכאן ששילוחו למיטה, ומהו איש עיתי המוכן לכך מיום אתמול. או יש את רשבם שמלמד שמדובר בהר עזז, בעקבות רס"ג, שהשעיר יישאר בחיים כמו ציפורי המצורע, ושאיש עיתי הוא איש הבקי בדרכים ובמדברות. למרות שתוכן הפירושים הללו הוא שונה, ולפעמים אפילו מתנגש, כמו בשאלת שרידותו של השעיר, הגישה דומה. הפרשן מתעסק עם מה שכתוב ולא מנסה להתמודד עם שאלת הלמה. אבל יש עוד פרשני פשוט. נתחיל עם בן עזרא שנראה שקצת קשה לו עם מה שהוא כותב. זה לא שהוא לא מתעסק במיקום, הוא מביא את שני הפירושים, או בגורלה של השעיר שעלה עליו הגורל לעזאזל, דוחפים אותו מההר. אבל הוא לא עוצר שם. בניסיון לברר את מהות השעיר השני, מביא בן עזרא את דבריו של רב שמואל בן חופני גאון, שלמרות שבתורה כתוב רק על השעיר הראשון שהוא מוקדש להשם, גם השעיר שנשלח לעזאזל הוא קורבן להשם, אבל באופן קצת שונה. על דברים אלו חולק בן עזרא. לטענתו, לא ייתכן שמדובר בקורבן. אבל הוא לא ממש מעוניין לגלות לנו איך הוא כן מפרש. במקום, הוא אומר שהוא יגלה לנו את הסוד כשנהיה בן 33, כלומר, לספור 33 פסוקים מהפסוק בו הוא דן עכשיו. כשמגיעים לפסוק המיוחל, מגלים פסוק שעוסק באיסור להקריב קורבנות לשעירים, שדים, וכאן מקבלים ביטוי לסערה שמתחוללת אצל אבן עזרא פנימה. מצד אחד, הגישה הפרשנית שלו מחייבת אותו להסביר את מה שכתוב בפסוקים, אבל זה לא מתיישב לו רציונלית, אז הוא רומז על הדברים בסוד. בעל תפיסה דומה לאבן עזרא הוא הרמב״ם שבמורה נבוכים מסביר שמדובר במעשה סמלי. הכהן יכפר על חטאיו על ידי הקרבת השעיר הראשון להשם, והשעיר השני יישא עליו מטאפורית את חטאי העם למדבר כדי להיפטר מהם, כי רמת הטומאה של החטאים הללו כבד על המזבח. אבל הרמב״ם מדגיש שאין לחשוב שהשעיר נושא את החטאים פיזית, אלא כשיראו העם את השעיר יוצא, זה יעורר אצלם רגשות ומחשבות תשובה. הרמב״ם לא מרגיש צורך להתנצל כמו אבן עזרא, כי מעשים סמליים לא צריכים להיות הגיוניים, הם רק צריכים לעורר את הרגשות, המחשבות והפעולות הנכונות. הרמב״ן בוחר גישה פרשנית אחרת לחלוטין. הוא מסביר שאין לו בעיה לגלות את הסוד שהאבן עזרא היה מעדיף להסתיר, כי חז"ל בחרו לעשות זאת הרבה לפניו. אחר כך הוא נכנס לדיון מרתק בנושא תפקידם של המלאכים בעולם, קיומו של מלאך שאחראי על הצדדים היותר אפלים של המציאות, מה יודעים ולא יודעים חכמי הנגרומנציה והמבינים ברמזי התורה, ומסיים בהקיצה לאריסטו ותלמידיו, אשר הכחיש כל דבר זולתי המורגש לו, והגיס דעתו לחשוב הוא ותלמידיו הרשעים, כי כל עניין שלא השיג אליו הוא בסברתו, איננו אמת. כלומר, רמב"ן בוחר להגדיר שהסיפור שלנו הוא מיסטי במהותו. ולכינוח, מחשבה דרשנית ולא מחייבת, שלי. נראה לי שהסיפור שהשעיר נשלח למדבר עם העוונות, לפי המשל של הרמב״ם, במקום להקריב אותו על המזבח, קשור באופי החטא. כל קודשי הקודשים מגיעים על חטאים, ברמה מסוימת, וכאשר הם מוקרבים נכון, ראו מאמר בפרשת שמיני, הם גם מעידים על נטילת אחריות מסוימת ומאפשרים צמיחה מחודשת. או במילים אחרות, הקורבן האמיתי שאנחנו מקריבים, הוא את החטא עצמו. אבל מהות השעיר המשתלח הוא החטאים שלא הקריבו עליהם קורבן במהלך השנה, כלומר חטאים שלא לקחו עליהם אחריות. חטא כזה לא מקרב אותנו לשום מקום, ואנחנו צריכים למצוא הזדמנות להעיף אותו, וכך אנחנו מגרשים אותו יחד עם השעיר למדבר. אז איך יראו הפרשנויות שלכם? פירושי מילים כמו רשי ורשבם?
הצנעה של מה שאתם לא חושבים שמתאים לקהל שלכם, כמו אבן עזרא, פנייה להיגיון, כמו הרמב״ם, מגלה סודות, כמו רמב״ן, או אומרים את מה שעולה לכם לראש, כמוני. לא משנה התשובה, אל תשכחו לשתף אותם עם אחד שאוהב תנ"ך. נהניתם מהסרטון? סמנו לייק ועבירו לחבר. אני הייתי דובי הולץ, אחד שאוהב תנ"ך.